אם הרב בעד ללכת ובין הזמן או ככלל לפעילות למען ארץ ישראל, לדוגמה לחומש, מה רואה בזה עניין? פעילות למען ארץ ישראל אני רואה בזה עניין, כן. איפה זה צריך תמיד זה עוד נושא, אבל עצם הפעילות למען ארץ ישראל, כן, איפה חשובה. אם אין שם הסתכנות של הסתבכות באיזה משפטים, אז למה לא? אנחנו צריכים לעסוק בתורה עכשיו, מאוד מאוד. אם הייתי חושב שהדבר הזה הוא מהפכני, אז אני הייתי תומך בזה מאוד, אבל אני רואה בזה הבאה שחשיבותה של ההאחזות בארץ ישראל בכל מקום ומקום. אני לא רואה בהליכה הזאת איזו פעולה שהיא אקט שיכול לעשות איזה שינוי במדיניות של המדינה או משהו כזה. אז לכן אני אומר, זה מין אקט הפגנתי כזה. אז לעשות אותו בלי להסתכל. משהו שהבאה שאנחנו אוהבים את הארץ ולא מוותרים על שום מקום, יש מקום לזה. אבל לא, אני לא רואה עכשיו איזה דרך של פעולה מסוימת שאנחנו יכולים לעשות אותה שהיא תעשה את השינוי. אז לכן אני לא חושב שצריך להיכנס לסכנות, לסיכונים שהם של סיבוכים. כשיש בינוי ויש הסתכלות להיעצר ולהסתבך, אני לא רוצה כל כך להביע דעה בזה. להשאיר את זה להרגשות הציבוריות. בי"ח בתשרי אז אמורה להסתיים הקפאת הבנייה שיש ב10 חודשים האחרונים. ויש כאלה שאומרים שהיא לא תסתיים, כן תסתיים. נגיד מה צריך לעשות ביום הזה, מה אנחנו בתור ציבור? היה אצלי אורי אריאל ושאל אותי האם בחול המועד, האם זה נקרא דבר האבד. אמר שיכול להיות שההקפאה באותו היום לא תהיה החלטה על המשך ההקפאה, אבל יכולה להיות אחרי כמה שבועות. ולכן, אם יספיקו לבנות יסודות במקומות שיש אישורים, ושאף על פי כן הייתה הקפאה, אז אחרי שבונים את היסודות כבר אין הקפאה. אז הוא שאל אותי האם זה באמת אפשר להגדיר את זה כדבר האבד, כי זה ספק באמת אולי לא יוכלו לבנות. ולפי הציור הזה, אם זה ככה, אז אפשר לבנות בחול המועד גם כן, אם זה באמת דבר אבד. ויכול להיות שיש בזה גם צד של מצווה, מצוות בניין הארץ. אז יש מקום להקל בחול המועד לבנות. מה צריך לעשות? כל מי שיש לו אישור, כל מי שיכול מיד להתחיל לבנות, בוודאי שצריך להשתדל. זה חשוב מאוד מאוד. לבנות במקומות שאין אישורים, צריך מאוד לשקול איפה ומה, איך להשקיע בדברים שיש להם תועלת.